עוד לפני זה אנחנו קצת, רק עוד משהו קטן. כופים בני העיר זה את זה לבנות בית הכנסת. כדי שאנחנו נלמד את דיני קדושת בית הכנסת ואת המדרש, נזכור ללמוד את הסעיף הקודם בסימן י"ב. כופים בני העיר זה את זה לבנות בית הכנסת. כשבית הכנסת זה חובה על כל אחד ואחד להיות שותף לבנות. בימינו יש לנו קצת בעיה. היות והשלטונות בנויים את בית הכנסת, אז פשוט אנחנו התרגלנו לא לדאוג לענייני ציבור בהרבה דברים. מקווה, בית הכנסת, זה היה פעם חובה של כל הציבור. רב, היום הרבנות ממומנת על ידי הממשלה, כל זה החליש אצלנו את המודעות החברתית. יותר ויותר אנחנו אנשים פרטיים. המושג הכללי שלנו זה רק מושגים של חברות במפלגה או הצבעה למפלגות. יש פה בעיה אמיתית שזה שיבש לנו את המושגים האמיתיים של החיים. צריך לדעת שקופים אחד את השני, כל אחד חייב להיות שותף לענייני הציבור. לבנות בית הכנסת ובית המדרש ולקנות ספרים ללמודיהם. ובמקום שמניין תמיד, קופים זה את זה, מכנסות שיבואו תמיד למניין ולא יבטל התמיד. זאת אומרת, תפילה זה. אפילו הלומדים, כשעל ידי זה יתבטלו מלימודם, כופים אותם שיבואו למניין. בזמן תורה לחוד ובזמן תפילה לחוד. אז נזכור את הכלל הזה. הכלל הזה, כיוון שבצלם, אני לא יודע, בחוץ לארץ זה שייך, כי בחוץ לארץ הקהילות נבנות, הממשלה לא תומכת, אז הקהילה בונה, או שאדם פרטי בונה בית הכנסת, והוא מצרף אליו אחר כך את השכנים, נתפלל שם, והם גם, יש כאלה שעושים איזה עסק פרטי, שבמעליות הוא מתפרנס, אבל פה אנחנו מדברים על המצב האידיאלי. המצב האידיאלי שכל דבר של ציבור מוטל על כל הציבור כולו. אז פה יש קצת פרטים, בגאות למטה יש קצת פרטים. כתב בשולחן ערוך של משפט סימן קס"ג. כל מי שדר י"ב חודש או שקנה בית או ששכר בית על מנת לדור, אז הוא כבר נחשב כאל שהיו חייב להשתתף. לפי מה משלמים? האם עושים סכום קבוע לכל אחד? או שהעשיר צריך לתת יותר. גובים לפי הממון. רמו סובר שגובים לפי הממון. פשוט חתם סופר כתב, אם לפי ממון, עניים הרי צריכים גם כן, למה זה לא לפי, למה לא לפי נפשות? אלא במניין הפחות שבתי כנסיות הראויים לכנסיות עניים, אז הוא אומר ככה. המינימום של בית הכנסת, כולם צריכים להשתתף בשווה, כי גם העניים צריכים את זה. אבל כשרוצים לעשות בית הכנסת יותר מפואר, יותר מרווח, את זה כבר הולך לפי הכסף. מה שחייבים כולם להיות בבית הכנסת, אז גם העניים חייבים להיות במשותף. זה מה שאותו סך של חצי אלפים אמר חצי אלפים נפשות. נפשות היינו בעל הבית עם נפשות ביתו, אנשים, נשים וטף. זה נפש אחד נחשב. רצו להגיד מה זה נקרא נפשות, כל בית אב. זה לא כל כך פשוט, למה? נכון שאבא בבית הילדים שלו, אבל כשילדים בוגרים, אז באמת צריך לדעת מאיזה גיל זה נחשב כבר שהם חייבים באופן עצמאי. הילדים בני 13 ודאי עדיין סמוכים על שולחן אבי, אבל אולי הוא מתכוון בגיל 18 שכבר הם יכולים להתחתן. אינני יודע ברור כאן איפה זה יוצר מגבול. סמוך על שולחן הורים, אם אנחנו מסתכלים בפועל, או שהוא ראוי כבר להיות עצמאי. ואף על פי שהוא סמוך על שולחן הורים, זה ייקרא כבר עצמאי לגבי תשלום המס. היינו בלבטים נפשת ביתו אנשים אשר נתנו במשך עד עכשיו. מצאו לפי ממון, היינו ממון שיש לו בית הכנסת בעזרת אנשים, נשים, ושוב, מה שעולה בניין יותר מפני שרוצים לפערו. זה הסכום השיר לפי השרוע, הם יותרי תשובה שריכם בזה. טוב, זה היום, אמרתי בארץ ישראל, אני לא מכיר את המציאות הזאת שאפשרית שתהיה, כי היום פה אנחנו נבנים, אוספים את זה מתורמים, מקבלים מענקים מהרשויות הציבוריות, אז לכן ההלכה הזאת כאן לא באה לידי ביטוי בצורה פרקטית. איך עושים כסף? בשו"ת מנחת הקומץ אומר אסור לבנות בית הכנסת ממעות
הכנסה של פרסים תיאטרון וכדומה. למה? כי פשוט דבריחיים כותב ספר תורה שבא על די עבירה עשור לקומו, כדי שנוסיף עובדי העולה לעשות כן ויאמרו כי הם מגישים קודש ועדים בלבד זה. זאת אומרת, מחזה שלא קשר. אפשר לעשות מחזה קשר, כמו ששרה שנירר הייתה עושה הצגות, תחנך את הבנות, עם כל מיני הצגות תורניות לימודיות, אז אפשר, לזה, לא לזה מתכוונים, מתכוונים להצגה סתם, עכשיו רצים אחד מיני. אם מותר למכור ספר תורה עצור בניין בית הכנסת, היה פשוט חוצל את השרון, וכתב להתיר עם הספר תורה פסול, וגם אם צריך להיות עוד דבר, שזה יהיה על פי שיבת רבי העיר במעמד העיר היחיד בספר תורה שלו. אבל צריך לשאול, דעת הנדר, אולי לא מסכים להחליט את השם שלו טוב. עכשיו ככה, יש בית הכנסת מקומי, זו היה שאלה גדולה. בחוץ לארץ יש אנשים שבית הכנסת הופך להיות מין נחלה פרטית, הוא בונה זה מכספו, ואנשים שבאים להתפלל תומכים בבית הכנסת, וזה גם הפרנסה שלו. הוא נהיה רב של בית הכנסת, אדמו"ר של בית הכנסת, רב של בית הכנסת. אז עכשיו ככה, אם זה לא נקרא יורד לפרנסת חברו, כתב הר המוח, השם יש פה סימן קורס המרבד, יחידים הבאים למנות להם בית הכנסת אחר, אין אחרים יכולים למחות בידם. המגן אברהם, אם מדברי אברהם, בבית הכנסת מכילה אותם, אסור להיפרד. פשוט הרדב"ז הזו רוצה להגיד, אם כולם סתם רוצים להיפרד, אין סיבה להיפרד, כולם לב אחד, אסור. אבל יש פירוט לבבות תמיד במחלוקת קוטטיים, יותר טוב שהתפללו כאן לעצמה. זאת אומרת, יש חסידים ומתנגדים, הספרדים ואשכנזים היום כן עושים בתי כנסת נפרדים לכל עדה. והעיין משות חתם סופר, חושב יש מצימן י"ב, שרמז על תשובה זו בין דן המחלוקת הכוללים בארץ ישראל. לדעתי, תמיד בארץ ישראל היה כוללים מכל אחד גבה מאנשי מקומו בשביל תושבי ארץ ישראל, כולל ורשה, כולל זיזנברג, היה כל מיני כוללים. זה היה הספרדים אספו בארצות שלהם, אשכנזים אספו בארצות שלהם, כולל פרייסים, כולל, זה לא חלק. וזה הנציח, זה דבר שצריך להצטער עליו, כי זה הנציח את החלוקות. משום כך, סבור אני, עדיין אני סבור, שראוי לכל אדם ואדם שפעם בחודש ייקח את הבנים שלו להתפלל בבית הכנסת בחו"ל, בחוג אחר לחלוטין, כדי שיתגלו כולם, שכולם יודעים. אחרת, כשאדם מתפלל רק בבית הכנסת אחד, אז זה כאילו זה כל כלל ישראל, החוג שלו, בבית הכנסת שלו. עכשיו נחזור כאן לשאלה שדיברנו, כשבית הכנסת הפך להיות גם מקום פרנסה למי שבנה את בית הכנסת. עיין בשו"ת אבני נזר, רב אחד שהיה לו בית תפילה מזקנו הצדיק אל 100 שנים. ועתה קם רב אחד עשה לו בית תפילה בשמירתו, אלא שם. אם כל נדיבי העיר העשירים יבואו להתפלל את זה אחר, אסור לו. אם יתחלקו פה הוא יבואו, ושם יבואו מותר. אז זה לא כל כך פשוט, זה יוצר הרבה בעיות, זה כבר לכאורה צריך לדין תורה. אם אדם רוצה לבנות את הכנסת בסמוך, צריך להקים דין תורה. יהיה משהו דבר חיים במקובל מעורותיו, מרש מגבוד זה לפעמים כמרושי, בזמן הזה אין נושאים בטן מדרש, אפילו יש לא חקצה זה במדרש. זה לא פשוט. דברים על דשים צריך עיון, מה שכתוב הבא. לא חכה מקום, גורם בביטול כבדת התפילה, לכן אומר, אם הבית הכנסת צפוף, מותר ליצור בית הכנסת חדש. אז יש לנו כאן כללים, יש, אם מקום שיש, נוצרו שתי עדות. זאת אומרת, בהתחלה היה מעט מתפללים, אז כולם התפללו בבית הכנסת אחד. השכונה התרחבה, התגדלה, יש חסידים ויש מסתגדים. אז לכאורה, כפי שאמרנו, יש עניין, אף פעם שלא מתקוטטים, אז מותר להם כנראה ליצור שתי בתי כנסת. אף פעם שאני מצטער על כך, תמיד הייתי רוצה לראות את כולנו ביחד, כמו בכותל שכולם מתפללים. באותו מקום, אומנם יש מניינים מניינים, אבל בכל זאת, זו הרגשה היא אחרת. בכותל אתה מרגיש שאתה בא לשם, שכל עם ישראל מתפללים באותו מקום. אז הדבר הזה, צריך כנראה לשאול, כל פעם שרוצים לפצל בית הכנסת,
אני יודע שגם בשכונה שלי עכשיו היה בית הכנסת קטן, לא כל כך קטן, אבל האברכים לא מתפללים שם בגלל שהגבאים הם לא שייכים, הם פחות שותפים לנושא של לימוד התורה ולאברכים. אז היה מחלוקת, העירייה הכריעה בכל זאת, נתנו להם זכות לבנות על הגג שלהם, בית הכנסת גדול. זה עניינים שצריך הרבה פעמים לבוא לבוררות לפני גדולי ישראל, הרבה דינים או הרשויות כמו עירייה וכדומה, שיהיה סדר. צריך לזכור שבית הכנסת, כמו שבית המקדש, צריך להיות סמל. לכן הקדוש ברוך הוא אמר שהמזבח, אסור להניף עליו ברזל. למה? כי חבך הנפת עליו, אומר רש"י, בגלל שהמזבח מסמל את השלום, והחרב מסמל את המלחמה, את ההפך מהשלום. אז צריך לזכור, כשבית הכנסת שבונים עוד בית הכנסת במקום, שזה לא יהיה בתוך מחלוקת. ואם חלילה זה לא הולך, הלך פשוט, שילכו לשאול לאנשים גדולים אם לפצל את בית הכנסת, לא לפצל, וכל התנאים האלה. פה רק קראנו מעט מאוד מהכללים איך מותר לפצל או מתי אסור לפצל את העניינים. אבל כל פנים, ככה מקובל היום, שספרדים עושים לעצמם בניין לבד, אשכנזים לבד, חסידים לבד, תימנים לבד. יש להצטער על כל זה, ניסו לעשות נוסח אחיד בצה"ל, זה לא בדיוק נוסח אחיד, זה בחירה של נוסח אחד, עם קצת תוספות, אבל לא נוספים ממש. אבל זה גם לא הצליח. חולם אצלי במקומות מסוימים בצה"ל, בשביל צה"ל, אין מקום קבוע, מתחלפים כל הזמן, חיילים שמתחלפים כל הזמן, אז עושים נוסח אחיד. זה אפשר שם לקבוע, אבל כשכבר הם באים הביתה, כל אחד יש לו בשכונה שלו את הבית שלו, אני רואה שזה מתפצל והולך, והנוסח האחיד זה רק מאוד, מעט מאוד בתי כנסת נשארו אחרי הצבא עם נוסח אחיד. יש להצטער על כך, אבל מצד שני זה היו 12 שבטים. אריזה למה שיש 12 שערים בשמיים, כל שבט ושבט יש לו את השער שלו בשמיים. אמנם גם הוא אמר שיש נוסח אחיד, הנוסח שלו, שזה נוסח שמתאים לכל השבטים. אבל גם זה לא קיבלו, חבל טוענים שהם קיבלו את הנוסח שלו לספרדים, יש את הנוסח שהם קצת שונה, שהם טוענים זה הנוסח. אז כל פנים, אנחנו מתפללים כל אחד עם הנוסח שלו, את הכנסת שלו, אבל אני חושב שכדאי, כמו שאמרתי, שאחת לחודש, כמו שמסבירו, כמו שבת אחרת, שכל אחד יקבע לו לקחת את בני המשפחה שלו, להתפלל ב-12 חודשים בשנה, יבקר ב-12 בתי כנסת שונים, וכך הילדים שלו יתרגלו לדעת שכולם זה כלל ישראל. קדושת בית הכנסת, עכשיו נתחיל להתעניין לענייני קדושת בית הכנסת. דיברנו כאן איך בונים את בית הכנסת. לא אמרתי עוד פרט אחד שהגאון מווילנה אמר. הגאון מווילנה אמר ככה, אם בונים בית הכנסת בקדושה מהתחלה, אפילו חציבת האבנים מההר תהיה לשם בית הכנסת, הכל יהיה לשם בית הכנסת, ואותו בית הכנסת תשרור קדושה מיוחדת שתשפיע על המתפלל שלו יכוון מחשבות זרות. אם אדם בונה מההתחלה את בית הכנסת בקדושה, וזה מסמל לנו כנראה את הסיפור של רב חייא. חז"ל מספרים שרב חייא שבא ללמד תורה, איך הוא היה מלמד תורה, לא לקח ספר מן המוכן, אלא זרע פשתן. הפשתן גדל וזה עשה חבלים. והחבלים עשה רשת. מהרשת יצא למדבר לתפוס צבי, מהפקר שלא היה שם שום תערובת של רע. את הבשר חילק לעניים, מהאור עשה ספר תורה. כתב על האור הזה ספר תורה, ועם זה הלך ללמד. למה צריך את כל זה? גם היום עושים ככה, יש, כותבים היום, לחזנים לפחות, יש סידור מכתב אשורי שסופר סתם, שכותב את מזוזות, ולא סופר על הדפוס. יש יחידי סגולה שמשתדלים לקנות סידור כזה שסופר סלם כתב אותו בשם קדושת סידור, זאת אומרת שהיא תשפיע הקדושה הזאת על המתפלל. אני מניח שזה ודאי תורם משהו כמו הגאון מווילנה שדיבר על בית הכנסת, גם אם עושים את זה בסידורים. לכן כתוב שהחזן, שיהיה לו סידור מיוחד, שעושים את זה של החזנים, שזה כנראה גם אולי מקפידים שהמדפיסים של סידורי החזן יהיו יותר ירי שמיים. עכשיו נתחיל על הפרטים.
מה שבקיצור בלפנים. קדושת בית הכנסת ובית המדרש גדולה מאוד. למה כתוב? כתוב ככה, ויהי להם, כמקדש מעט. כתוב שאנחנו יצאנו לגלות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חלופה, מעין חלופה, בית הכנסת. בית הכנסת זה מקום שאנחנו מתפללים אל הקדוש ברוך הוא, ובית המדרש זה המקום שהשכינה יורדת אלינו. כתוב במסכת אבות, עיניים שעשרה יושבים ועוסקים בתורה, ששכינה עמהם, עיניים שהחמישה, שלושה, אלוקים נמצא בדעת כן, זאת אומרת, אפילו שניים, ויקשב השם ונשמע, אפילו יחיד, יושב בדעת בעידום כנתן עליו. זאת אומרת ככה, בית המדרש, כאילו אנחנו מורדים את השכינה דרך התורה. בית הכנסת, שאנחנו מתפללים בציבור, כל מעשרה השכינת השריה, אז אנחנו מעלים את התפילות האלה שם. אז יש לנו כאילו שני מישורים. מישור אחד שאנחנו פונים לקדוש ברוך הוא, מישור אחד שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו. בלימוד התורה קרוי יכול הקדוש ברוך הוא יורד אלינו כמו בהר סיני. בתפילות אנחנו כאילו מתרוממים לקדוש ברוך הוא. זה היסוד של שער השמיים, שיעקב אבינו אמר, וזה שער השמיים. מה זה שער השמיים? שם עולות התפילות, כך אומר הרב כהנא. זה, מה זה שער השמיים? שהתפילות עולות דרך שם, והשפע שיורד לעולם יורד דרך שם. אז אני חושב שזה, בית הכנסת זה לא, מרומם את המעשים שלנו אל הקדוש ברוך הוא, ובית המדרש מוריד את השכינה אלינו דרך התורה. לכן גדולה מאוד ומוזרים עליהם בירה ממישהו שוכן בהם, מדרש מגילותים ומקדשית יראו. מקדשית יראו, אנחנו מפרשים שזה לא רק בבית המקדש, אלא כל מקום של השרת השכינה. בית הכנסת זה מקום של השרת השכינה, זה גם נקרא מקדש. ויהי להם מקדש מעט. ובית הכנסת ובית המדרש נקראים גם כן מקדש. כדכתיב, ויהי להם למקדש מעט. ודרשים אל בתי כנסיות ואתם מדרשות. ולכן אסור לדבר בהם דברים בטלים. ואין מחשבים בהם חשבונות אלא של מצווה, כמו קופה של צדקה וכדומה. ונוהגים בהם כבוד לכבדם, לרבצם, ומדליקים בהם נרות לכבוד. אין לנשק בהם אינם הקטנים, גם כן. שאין ראוי להראות שם אהבה אחרת זולתי אהבת השם יתברך. כשבא מישהו מחוץ לארץ, זאת אומרת, החבר שלך, כאן כתוב לא נשק בהם הקטנים. אני חושב שזה לאו דווקא בהם הקטנים, גם מישהו בא, חבר שלך או קרוב שלך, שאתה כל כך אוהב אותו, אתה רוצה לנשק אותו, ממש חשבו את הכנסת לא מנשקים. כתוב פה מפורש על בנם הקטנים, אבל אני לא יודע לי, בנם הקטנים הם בנם הגדולים, או חבר. להראות את האהבה בבית הכנסת אין, רק אהבה לקדוש ברוך הוא. יש שני סיפורים אני אספר לכם. סיפור אחד של גוי, צופי, גוי צופי, נשק את הבן שלו. הבן שלו אמר לו, כמה לבבות יש לך? אמר לב אחד. כמה? לב אחד, לב אחד. כמה מקום יש בלב לאור? אחד. אתה מה שאתה אוהבת אלוקים, איך אתה אוהב אותי? אז הצופי הזה הפסיק לאהוב את הבן שלו. הבן שלו כאילו נתן לו סטירת לחי. אנחנו לא אומרים ככה, זה נכון שיש דבר כזה. יעקב אבינו, בשעה שפגשתי את יוסף קרא קריאת שמע. למה? לא היה לו זמן אחר לקרוא קריאת שמע. אלא את כל האהבה שהיה לו 22 שנה שחיכה ליוסף, הקדיש את זה לקדוש ברוך הוא. אבל מצד שני, אני שואל את יוסף, צריך לדעת שני הדברים ביחד, לא להיות כמו הצופי, אבל בכל זאת, הייתה אישה צדיקה מאוד, שהבן שלה מת. היה לה בן יחיד ומת. אמרו אמונו שלו, עד היום הייתי צריכה לחלק את האהבה שלי בינך, לבין הבן שלי. עכשיו האהבה שלי כולה לך. זה יפה בתור סיפורים, אבל אנחנו בצורה מעשית צריך לזכור, צריך לעבור גם את הקדוש ברוך הוא וגם את אהבת את השם אלוקיך וגם אהבת לרעך כמוך. צריך לדעת לאהוב את כולם ולחלק את האהבה כמו שצריך, שלא יהיה סתירה בין האהבות. אנחנו, אצל הגוי, הוא לא יכול רק דבר אחד להתמקד. היהודי צריך להתמקד בדברים, בדבר והיפוכו. הוא לא בחינם,
אברהם איש החסד היה צריך להיות אכזרי, לגרש את אשתו ובנו, להראות לנו שאדם צריך להשתמש גם באכזריות, כשהשם ציווה עליו לשמור בכל שרה, כשאמר לך שרה שמה בקולה, אז הוא שולח את הבן שלו, לגרש את הבן ואת אשתו מצד אחד, מצד שני יעקב אבינו שמידתו אמת צריך לרמות את עשיו ואת יעקב לבן. אנחנו רואים פה שצריך להשתמש בדבר ובמקום, זה נקרא מידה, כל דבר ובדבר צריך להשתמש במקום הדברים שלו. עכשיו בואו נקרא קצת את ההערות שיש לנו כאן. קדושת בית הכנסת גדולה מאוד, עיין בגמרא, בגיל לדף כ"ח, ותורת כהנים ויקרא חווה, דרשינן בפסוק, והשיבותי את מקדשכם, לשון רבים, רק בית המקדש אחד יש לנו, מה זה מקדשכם? אז מקדש שכם זה המקדש בית הכנסת, זה המקדש המעט. ויש קדושה בית הכנסת ובית המדרש. אבל אני דרשה זה אסמכתא, דרשה גמורה, יש פה דבר ראשוני. הר"ן אומר, זה רק אסמכתא. הירא"ם סובר שזה מהתורה. ויהיה מפרים בגדים שכתב בזה על השון, כי קדושה בית הכנסת מדרבנן ולא מן התורה, ואחרי כתב בשו"ת בית שלמה, לעומת זאת כתב בחיי אדם ולא מן התורה. והעריכו בזה וזה חבל, פשוט מעכשיו. ועיין עוד בבית שלמה, אומר, בכל זאת, זה חמור, אפילו שזה רק דרבנן, אם נגיד שזה רק אסמכתא וזה רק דרבנן, הלשון מפשכם, וזה הכוונה בית ראשון, בית שני, ולאו דווקא כל בית קדוש, לקדוש ברוך הוא בית הכנסת. כדכתיב, מקדשי תיראו, עיין בשעות חתם סופר, זה דבר שאומות העולם מקפידים לכבד מקום תפילתם, ממנו לא נעשה כאן, יש כדור לשם. זה בעיה אמיתית, אני אסביר כאן את הבעיה שלי. זה נכון שצריך ללמוד מהגויים איך שהם מכבדים את המקום התפילה שלהם, אבל צריך לשים לב, אנחנו לא קוראים אפילו לבית הכנסת שלנו בית תפילה, אלא איך אנחנו קוראים לזה בית כנסת, מקום שמתאספים. אנחנו נמצאים המון בבית הכנסת, קשה מאוד לבן אדם להרגיש כל הזמן שהוא נמצא לפני המלך, כשהוא נמצא באותו מקום הרבה זמן. גם הפועלים של המלך, אמנם בגלל המלך הם נזהרים מאוד, אבל יש הבדל גדול בין אדם שעובד בבית של המלך כמו טבח או עושה שפונג'ה, הוא לא יכול לשמור על הרספקט כמו שאדם זר בא לרגע אחד לבית המלוכה. הגויים באים לעיתים רחוקות, פעם בשבוע להתפלל בבתי התפלה שלהם, אבל אנחנו שמתפללים 3 פעמים ביום בבית הכנסת, מאוד קשה, אבל צריך ללמוד את זה, בכל זאת צריך להסתכל, כיוון שזה חילול השם, זה באמת מצד חילול השם, באופן טבעי קשה הרבה יותר, כשאתה נמצא במקום כל הזמן, אתה יכול לראות את זה, כשאדם עוסק בכריכת ספרים, הוא קורא ספרים, הוא לא מכבד את הספר כמו שאתה יכול לכבד את הספר. אתה רואה את הספר שנפל על הארץ, אתה נבהל, אתה מבין אותו. הוא שם את הספרים על הארץ כמו שזה בתוך העבודה שלו. ככה זה טבע של האדם, שדבר שאתה עוסק איתו כל הזמן, אתה מאבד את הרגש שלו. אבל בכל זאת אומר, אז זה כן להשתמש. בדמיון, לראות מהגויים, עכשיו, והרי כל בניין בית הכנסת זה בשביל לקבץ רבים ולקדש שם שמיים. ולומדים את זה בפסוק ונקדשתי בתור בני ישראל, כי ראיתם בגמרא, וכתוב גם לא תחללו, בהתחלת הפסוק כתוב לא תחללו את שם קודשי. ואם יהיה בבניין בית הכנסת חילול השם, שהגויים יגידו תראו שהיהודים מכבדים אותו בבית הכנסת שלהם, אומרים הרי שנקרא ולא תחללו, איך יתקיים על ידי זה ספר נקרא ונקדשתי? זה בעיה גדולה, כי אתה יכול לראות, לפעמים, פעם היה מותר לעשן סיגריות במקום ציבורי. מצאת הרבה פעמים בבית הכנסת על הרצפה סיגריות, אחרי שגמרו לעשן. אפילו לעשן גדול. גם אם אדם לומד ומשאיר כוסות, אני כואב לי בבית הכנסת כאן. אלה ששותים בבית המדרש, משאירים את הכוסות אחר כך, זה מאוד, מאוד לא בסדר. איך התכנסים על זה נקדשתי? במובן הזה דווקא בדבר מפורסם שהוא להם כל שער ודבר להקפיד כמו שמקפידים. אבל דבר של צנעה אין להקפיד. הרבה דברים הם מקפידים, אנחנו מקפידים. הם לא אוכלים בבית הכנסת שלהם, לנו אנחנו אוכלים מהם, במקומות שהם נאספים להתפלל, לא אוכלים בתוך העולם שם. הסיבה היא פשוטה. אצלנו זה בית כנסת, לא בית תפילה.
זה בית כנסת, פה אנחנו, זה החיים שלנו. החיים של בן אדם, כמו שבסוכה, שזה אומנם במאה מאה, יש שם איזה ציר דאמנותא, הקדוש ברוך הוא שם משה שכינתו, אבל בתים, זה חיים, אוכלים, שותים, עושים שם כל מה שאדם צריך לקנות בחיים שלו. ובזה תמוה על מה שהתיר מאגרות משה. המקרה לאכול ולשתות בבית המדרש. כן, בבית המדרש. הוא התיר להכניס כלב של דיבר. מה הבדל בין בית המדרש בבית המדרש? אותו דבר. אתה בכנסת, אתה רק בא להתפלל, בוא עוזב. בית מדרש, אתה חי שם. רבוי שהתיר לעיוור לבוא לבית הכנסת עם הכלב שלו. תלוי אם בית הכנסת או בית המדרש, בית הכנסת לא יודע. אז מותר בבית הכנסת לאכול? לא, בית הכנסת אסור לאכול, רק בבית המדרש. כי בית הכנסת זה רק תפילה, תלך הביתה. בית המדרש אתה נמצא כל היום שם, אז אתה... אתה רק לומדים תורה? כן, נשארים את שם. שואלים איתי אותו תורה. כתוב כך שקי. אומר, כשהוא מפרס שכלב נכנס בעל הבית, הוא אומר, זכינו לשם. אין בגמרא, כשראו את השועל יוצא מבית הקודש, אנשים התחילו לבכות. עכשיו שועלים ילכו בו, בית הכנסת כלבים ילכו בו. עיין בחוקת יעקב, שכתב בז מדגת הרעה כמו הזו. מה שכתב לדמות הכנסת כלב למה שמחמירים אוכלים, שהחסידים אוכלים בתי כנסיות שלהם בדבר רשות ממש, כמו אכילה ושתייה ביום ירוצה. אין דמיון על היפה. חדה שהחסידים אוכלים בשתים לך, בקלויזית. זה לא בית הכנסת המרכזי, זה רק בית התפילה. עוד, מה עניין אכילה ושתייה של דבר צידה להכנסות כלב לחוץ של אוכלים ראים בפרסיה? גם מה שכתב זה דבר רשות נמה, זה לא בצדק. היום בדימוי תורה של דקדק בדימוי ראשי. אבל בירור חודש, שכתב שם שאלה סיפה זו אלא לפרסם הדבר שאירו. דרגדג מזה, יש שירדס מצווה, שאינס תודס ובסותם, רק אם הם מתחיל תועלת מצווה. ועל ידי זה יוכלו לעשות פעלים דקות מיסטים. פעדים בנידון האכילה ושוטים, שהחסידים מתאספים, עושים שם פברינגל, מתאספים חסידים מספרים בסוף של צדיק, זה גם כן מחזק בתורה. מה שעושים טישים, בבית הכנסת. אז בסדר. מה? זה בסדר. זה... אני לא אוכל ביוצאת כשנותנים כיבוד כזה בגלל הנשמות, אז אני יוצא החוצה לפוסדור, אני אוכל את זה לפוסדור. נותנים לכיבוד, אז אני לוקח את הכיבוד, לא נעים לי לא לקחת. הרבה פעמים אני הולך קודם, לפני שנתנו לי את הכיבוד, לפני שנתנו לי את העוגה. בסיום של ערב פסח, אני אוכל בבית הכנסת, כי זה סודך מצווה. ברית הם עושים בית הכנסת, אני כן אוכל, זה מסודת מסוים. ואיפה, מתי? ברית מילה. ברית מילה. זה כן. או סיום של ערב פסח, לבחורות. או סיום בכלל, זה לא רק מבקש של בחורות, סיום של סעודת מסוים. קידוש בשבת. קידוש שבת זה בעיה. אני לא אוהב את זה, מאוד לא אוהב את זה. בית הכנסת לעשות. לכן עושים היום, ברוך השם, יש אפשרות ועושים חדר ליד בית הכנסת, שם עושים את הקידוש. היום מקובל לעשות, אם אתה מתכנן בית הכנסת, אתה מתכנן גם חדר לקידוש. עושים את זה היום. זה מה שהחסידים עושים. לא, מה? עושים קידוש ואוכלים. יש הרבה בית הכנסת שעושים, כמו בית הכנסת עצמו. זה בעיה. החסידים מקילים בזה, ומתאמרים שזה נקרא סעודת מצווה, בגלל שזה מחזק את היהדות. טישים שהם עושים בבית הכנסת, זה מחזק את היהדות. יש בזה אמת, זה מחזק את היהדות, ולכן הם מרשים לעצמם לומר שזה גם נקרא סעודת מצווה. אבל היום זה הרבה יותר נכון ונורמלי, שעושים חדר מיוחד בשמחות. מחברים לבית הכנסת עוד חדר. את הכנסת בתי מדרש נקראים גם כמקדש, אין בהם גמרא פסוחים. זה מחילות ומערות תחת האזהרה, לא נתקשרו בפגישות האזהרה. קוראים במשנה.
עכשיו מה עושים לשירותים? איפה מביאים את השירותים? אז מותר תחת בית הכנסת לעשות שירותים. ממילא מותר לעשות את הכיסא במותף תחת בית הכנסת. יש כאלה שיורדים קומה, שם עושים את השירותים. אבל למה להפוך? אבל יש חיסור, יש חשש איסור לקבוע למעלה, וגם משתמש מחובר לו בית הכנסת מלחוץ. באותו מקומה. קומה, אז זהו, יש שתי בעיות. למעלה, מעל הבית הכנסת, ודאי שזה יעשה לי בעיה. סור. בית הכנסת של רב אלישיב היה ככה. פה זה הבית הכנסת, פה היה למעלה. אבל זה היה פה הבית הכנסת, השירותים, פה היו השירותים. כאן. לא כך. כאן. אז יש ככה, שאני מכיר פה. עתיד משהו. רק דלת, שזה ה... עכשיו ככה. עכשיו... לחבר את השירותים ממש על הקיר, זה לא טוב. אבל ככה, להשתמש בכותלי בית הכניסה, מחוברים לבית הכניסה מצד חוץ, אז זה אומר, יש בזה קדושה בית הכניסה, אז צריך לזהר. אפשר שמשתמשים, יש כעת, היום יש קערה, אסלה, זאת אומרת, זה לא ממש, זה יותר קל. זה לא נקרא שירותים ממש. זאת אומרת שבכל זאת זה בעיה, יותר טוב לעשות שני קירות. קיר אחד לבית הכנסת, קיר אחד לשירותים. ויהיה להם במקדש שמעת, אין רשת ראש השונת, ומי גלות יחוניה וסיעתו לקרוא הבנים בבית המקדש, ומאפר ובנו בבית הכנסת בן ארדה. ואיתם שם השרת השכינה. גם בשם בית הכנסת אנחנו אומרים שיש, שכל עשרה השכינה שורה. אבל בלי ספק ששם היה יותר, זה היה הבנים בבית הכנסת ובבית המקדש. עכשיו יש פה בעיה, אתם שתלתם פה צמחים, השאלה אם מותר לשתול צמחים ליד בית הכנסת. אז זה לא בית הכנסת, זה כאן פנימייה של ישיבה, פנימייה של ישיבה זה אחרת. אסור, כמו שכתוב שבית המקדש אסור היה להיות עצים. לא, לאדם את המקום. אסור, בית המקדש אסור. עכשיו השאלה, מה עדיף של בית הכנסת? אם בית הכנסת יש עצות גדולה. מה הולך לזוכות? מה? אין לכם פתאום את ידה, אז... זה מחלוקת גדולה. עכשיו בואו על זה נדבר. אם מותר, מותר בכניסה של בית הכנסת לשים ניצים. בהרבה מקומות עושים ניצים כדי לייפות את בית הכנסת. עושים גינה. זה לא חלק. מאוד לא חלק. יש בזה ביקור גדול בין הפסקים. בואו נקרא את הכנסת. לא, בחוץ זה בית הכנסת, לא? לא ברור, אני מדבר על הכניסה. כתב בהגאות הגאון רב כבי גאון, פשוט מרמשי, שיש איסור נטיית אילנות ברצון בית הכנסת. ובשוט בניין ציון, הסבא של הרב הורוביץ, כתב, הוא לא מצא שיעשו. פשוט מרשם כתב שמותר לעשות גן סבור בית הכנסת, אין איסור נטיית רק בבית המקדש. אבל פשוט מרשם אומר, אם הגויים עושים ככה, אז... אז זה לא, כן, טוב, אז אם אין האילנות נטועים כפי שנטועים בהם יש לה, כן, אם זה בולט, שזה לא דומה לכנסיות, לעשות את זה בצורה ששונה מהכנסיות. חן בשוט מר זה אברהם כתב שמדין אין שום איסור בזה, אלא הם מערערים טוב להתייעץ ברב גדול, ועיין במגן אברהם, שכתב גן ופרדס שסובבים בית הכנסת, הוא ראה שכן יש, ובמגן אברהם רואים שהוא נקט שיש גינות ליד בית הכנסת. לחמדם או לרבצם. יש עניין, כשאתה מוצא ניירות שזרקו בית המדרש לאסוף אותם, אתם יודעים שמה שהם סופרים על אז, למה זכה משפחת רשי לרשי? הסבא שלו היה מאוד מכבד את בית הכנסת. עד כדי כך שהם מספרים, אני לא יודע, לא כל כך הבנתי את הכבוד, מה הכבוד בזה. היה את העניין ארון הקודש, הוא לא רצה לנקות רק עם הזקן שלו ככה. הסיפור הזה לא מספיק ברור לי, אבל אני מבין שהוא רצה להראות עד כמה זה חשוב לו.
עכשיו השאלה החשובה מאוד, כל כמה זמן צריך לעשות פיינטינג, סיד, לסייד. את הכנסת נהיה אולדר, כן? כל כמה זמן צריך לעשות? תיקון. פלסטר, כל כמה זמן. מה, זה ראייה? ליצור את זה? בבית המקדש כל שנה היו עושים למזבח. עכשיו השאלה בבית הכנסת... במזבח? המזבח היו עושים כל שנה. זה דרך של נחושת, כן? לא, זה היה מאבנים. מאבנים? אבנים וצמנט, כמו צמנט היה. אז כל שנה היו עושים את זה כל מיני דברים. טוב, זה נשאיר את זה כבר, השם יעזור שבוע פעם, נמשיך את זה.